ערב טוב צופים יקרים. לכבוד חגיגות בר המצווה שלו, יצאנו לשטח בכדי לאסוף עבורו ברכות ואיחולים. בואו ונראה. אור אהוב שלנו, שתזכה להגשים את עצמך, להוציא את הטוב ביותר שבך, ואהבה מכולנו. תן כבוד לכל אדם ותראה כיצד יכבדוך כולם. אור היקר, בבינה ודעת חנן אותך השם. נצל זאת ללמידה וכך תוכל להתקדם. מכל הלב. תמשיך להיות חבר שלכולם עוזר, אכפתי ומגניב, פשוט אחלה חבר. אור, שתפילתך תמיד ברצון תתקבל ובעזרת השם ישמור אותך האל. אור חמוד, ויטמינים, מינרלים ואבות המזון יש לצרוך כל יום כדי למנוע רזון. שמע בני מוסר אביך, ואל תיטוש תורת אימך. השכל בתורה ותהיה היא נר לרגליך. נו אז, קיבלת ברכה ועוד ברכה, אבל לא פחות חשוב, הרבה הצלחה. אור נכדנו היקר, הנך שופע אור וחן, וזכית בלב טוב. נברכך שתדע לנצלם לעשיית חסד לרוב, אמן. תוכל תגדל תהיה חיה, רק שיהיה שלום וברבים לא תשתמש בכלל. אני מאחל לך שבלי ללמוד ובלי להתאמץ, תהיה עשיר לפחות כמו בלתי. אור, אני מאחל לך שאני אוהב אותך. אור יקר שלנו, מודים אנו לבורא עולם על שזיכנו בילד שכמוך, נבון, נדיב, רגיש ומלא שמחת חיים, אוהב ונאהב. יוצא אתה היום לדרך חדשה של בגרות ואחריות, ואנו רוצים לאחל לך את כל הברכות שיחלו לך קודמנו, ומעל הכל חיים טובים. מי ייתן ותדע תמיד להבחין בין טוב לרע, שתדע לזהות מכשולים בדרך ולהתגבר עליהם. יהיה נאמן לחברך ובעיקר למצפונך. קבל את משאלותיך והגשם בהצלחה את חלומותיך. נדע כי אנו הוריך עומדים תמיד מאחוריך, נמשיך לתמוך ולעזור בכל, ונהיה שם בשבילך אם חלילה תיפול. יודעים אנו כי בידיך הכלים כולם, ואיתם תוכל להגיע למרום מסולם. אנו מחזיקים לך אצבעות מקרוב, ומאחלים לך רק טוב ועוד טוב. אכן ברכות יפות, ולי לא נותר אלא להצטרף. אז בנימה אישית אם יורשה לי, אור אחי היקר, שיהיה לך מזל טוב, אוהבת אותך מאוד מאוד, בעיקר שאתה ישן, ושיהיה לילה טוב.